מה היא אומרת? זה אומר שאתה לא בקט 3, אתה בקט 1. אני בקט אחד? יש לי בידונים. חבר'ה, אתם עברתם אמרתי עם ששמתי 27? בידונים כי הייתי בלי אוויר קרקע. מיקוס, לאיזה מסלול נסיעה? באו, אתם על 127? 27-1. אז איך אנחנו מדבר בינינו כולם? תקבעו את התדר של ה-UHF שיהיה לכם משהו פנימי, אבל בואו נשאר על 127 כדי שתהיה לנו תקשורת בין כל המבנים. מיקוס, אני מיישר קו, כולם על VHF 127-1, UHF לפי המבנים. מיקוס, שומע את דדי על ה-VHF? סבבה, 127-1. בדיקה על 127-1. דדי 5, איזה מסלול עשייה? דדי מתחיל עשייה. הכי קרוב כאן זה או 29 או 33. בדיקה ל 301 נקודה 1 דדי חם, חסרנו רק את המיר, נכון? עדי, אתה פה? חיובי. מעולה. איזה מסלול ממריאים? על 33, מי מסיע פה שמאלה? אני אקח ימינה. דדי סי ימינה, נראה לי שזה ל... תכף אני אסתכל. כן, כן, אתה בכיוון הנכון, זה או 33 או 29. ניקוס, שומע? שומע. אתה על 100, סליחה, אתה על 302 במקרה? שלילי, אני על 301 ועל 127-1. אוקיי, אז יש פה בעצם חלוקה, 127-100 זה התדר הכולל בין כולם, ו-302-100 התדר שלנו. הצילום עצמו, בסדר? סבבה, 302-100, נכון אמרת? כן, אתה יכול להזין אם אתה רוצה, אבל זה תקשורת של הצלמים. סבבה, לא, התקשורת תהיה בינינו ובין כולם מעל 127-1 בינתיים. אוקיי. דדי מתיישב ומשאיר מקום. אין הגבלה על זמן המעה, נכון? אפשר להמריא כבר. אפשר להמריא, נכון. DC, שומע? כן. יש לנו פנימי? 302-100. דדי, אתה פנית שמאלה? זה נכון. דדי, שומע? זה היה לדדי? נכון, אנחנו מכניסים את הנוצה לי כפי ששלחת, והצפון לא נכנס כמו שצריך, הוא מעבב לנו. לא קיבלתי. אני אומר, הנוצה לי לא נכנס כמו שצריך, הצפון לא נכנס טוב למטוס. אתם צריכים להתמודד. מותר לכם ש-F-16-1 ייקח ברקת והוא זה שיביא את זה אם הוא רוצה. דדי, אבל איך אפשר להתמודד אם אנחנו לא יודעים... זה לא יכוון לנו צדיק.
אנו צדיק כמו שנכתב בתדריך ובוואטסאפ הוא תקין. אפשר שאפשר שייקח ברקת בה. User joined your channel. User left your channel. ניקוס, מה קורה עם המבנה שלך? אנחנו עולים על המסלול עכשיו. איזה מסלול? על 3-3. אוקיי. 2-4 תודיעו מוכנים ואנחנו נתחיל על נאמרי. 2 מוכן. דדי מוכן. שתיים, רבו, תודיעו מוכנים ונמרי. שתיים מוכן. שלום. אנחנו רצים. שימו לב שהדובים כבר באוויר, אפשר גם שתיים באוויר. שלוש, אנחנו נתחיל את ההפרדה כבר מפכאן. תשמעו משהו כמו 5 מייל מאיתנו. בטרייל, תשמעו מבנה ביניכם. דדי קיבל 5 מייל. אמיר, אתה באוויר? מעולה, אז אתה יכול להצטרף אליי, אנחנו נשמור איזשהו מרחק מאחורי ניקוס. נכון, אני מספר 3. אני מטפס ביבש מלא, אתה יכול לסגור אליי. קוס, אני אשמר צד ימין. 100%. אמיר, אנחנו נטוס גובה 25, ואם יגיעו אדומים מולנו, אנחנו נפתח פלפל ונטפס לגובה ונשתמש ביתרון של ה-120C שלנו. ניקוס, תזכור שצריך להוריד את ה-SA2, אז עדיף אולי כבר לשים עליו אף, אין מה לפתוח הרבה לים. אין בעיה. שימו לב, בדאטה לינק יש לכם עניין ש-TNDL לא מופעל, אתם יודעים להפעיל אותו? חבר'ה. תחזור את השוק. שאתה TNDL. אמרת TMS שמאלה, נכון? ארוך. לא, לא. זה תלחץ על ליסט. על מה? ליסט
ב-ICP מולך, איפה שכתוב ליסט, נכון ליד ה-AA. אוקיי. עכשיו תלחץ Enter. אוקיי. עכשיו תלחץ על הפדל ימינה, איפה שכתוב SEK, SEC, Sequential. אתה בין ה-8 ל-9. ואז מה? תחזור על זה שוב? תלחץ פעם אחת ימינה בבואי 4 מצבים. זה שלי, כאילו, נכון, אתה רואה שכתוב סקוונס? מתחת ל-9. ניקוס, אתה הולך על ה-IC2 הראשון? חיובי, אני אלך על ה-IC2 הראשון. דיברתי, אנחנו נכנסים מאחורי, נכנסים ל-6 אדומים בתוך לבנון. חיובי, ניקוס, זה הפייג' הפייג' דאטה לינק, כן? חיובי 27. אמיר, אנחנו מתעלמים מדאטה לינק, לא מתעסקים בזה, ותטפס יחד איתי, גובה 25. אמיר, אתה הפעלת TNDL? אז תפעיל את הבקשה TNDL. ניקו, שים אף על ה-S2, איך תוריד אותו? הוא עדיין לא פעיל, אין לי אותו עדיין ב-HED. אם תשים אף על, אז הוא לא יהיה פעיל. אני מאף עליו, הוא בסט קטן, אני מזהה גם סוללות אחרות. עדי, נכון הגובה 27 שהיה שם? תחזור את זה שוב? היה גובה 27, פחות או יותר קצת דומית ל-IC2 הצפוני. אני לא במעקב, אני אעבור ל-R2. טוב, אם תעשי את ה-ICP, ב-DED סליחה, שכתוב TNDL ואת כל הדאטה לינק של כולנו. נשגב מבינתי כמה אתם אוהבים את הדאטה לינק. יש לי ה-IC2, ללכת עליו? איזה מהם אתה רוצה, ניקוס? אמושני דדי? יש לי את הנעילה של ה-S2, האם ללכת עליו? שלילי. אתה הולך על ה-S2, 100%, יש אותו בקום. חיובי, אני מזהה אותו. ניקוס, איזה מספר רצית? עזוב, לא משנה. אוקיי. תעקוב אחרי התמונת אוויר, בסדר? כי ברגע שאני אשגר, יכול שנצטרך ללכת אחורה, ואתה תוביל את התקיפה, את הייעוט הראשון. רוץ. התכוונת שבר לא ימריא עדיין, ניקוס? לא, בר צריך להמריא בערך. הוא צריך להיות משהו כמו 3 דקות אחרינו. זה בערך הזמן שלהם להמריא. לפי ה-HSD נראה לי שהוא לא ימריא עדיין. בר, תודיעו ברגע שהם מתים, בסדר? חזור שנית, ניקוס? תודיעו ברגע שאתם ממריאים. אוקיי, אנחנו כרגע על הקרקע, עדיין מגדירים את הנוצדיקים. אוקיי, אני רואה כבר אדומים באוויר. בר, עזוב את הנוצדיקים, תמריאו, אנחנו ניפול ככה. עזבו את הנוצדיקים, תמריאו. חצי קטנה, דדי. נפתח בינינו פער ענק. דדי מעונן. ווינצ'סטר על ה-S2. שים לב, אנחנו בתוך הרמת כבר. אין שום בעיה, יש גם טיל על ה-S2 הזה. בר, אני מציע שתמריאו ותתעסקו בנו צדיק באוויר. קיבלתי דדי בטיפול. ניקוס, השאלה אם לא עדיף לעשות המתנה או לפנות לאחור, יהיה להם מאוד או מאוד קל ללכת על הצלם ככה אם ייפתח בינינו כזה מרווח. יכול שזה מה שנעשה. נשמיד את ה-S2 ונמתין להם קצת עד שהם יגיעו. אוקיי, נראה לי אדומים בדרך אלינו. הם נראים מעל הסוללת S2 השנייה. נכון. יש עלי שיגור?
אני יוצא לכיוונכם דדים. אוקיי, אמיר יחד איתי, פלפל לגובה, גובה 35. ניקוס, אני איתך. אמיר, עושים פולניה על על האלמנט שעוד רגע יצביע עלינו. הדדים מתקן. אמיר, הולכים, בינתיים מתפסים רק לגובה. בוא נחכה לראות מה הם יעשו. בואו לא נרוץ אליהם. בואו, אם הם לא הולכים אלינו, אנחנו נמשיך להשמיד להם את הטאקה. דדי קיבל, דדי ואמיר, פונים איתך אחורנית, ניקוס. עוד יש שתיים מבית נעילה עליי, אני מניח שהוא שמד. אני אתחיל, אני אמשיך צפונה. מעט, נהיה כגיב ה-35 הזה. ואם יש כאן SA6 נוסף שאפשר להשמיד. אוקיי, אני חושב שה-34 מגיב, הוא כנראה פונה אלינו. ניקוס, מה אתה רוצה שנעשה? אתה רוצה שנפנה לכיוון ה-34? בינתיים לא. תעשו מאגר 360, ניקוס חזור. תעשו 360, נהיה הכי מגיבים. אוקיי, זה נראה שה-34 היא מאף עלינו, מאה. יש לנו 40 מייל ממנו. אני ממשיך להתקרב, אני אקבל לשם מגיבים. נדיע, אתם זהה את הגובה 33? מזהה. הוא תהיה מוכן לצאת אליו, בסדר? במעבר מלא, לשמוע אותו לגימבל ולשגר כשהוא, כשאתה מעביר אותו מגימבל לגימבל, בסדר? בסדר, הוא כרגע על השעה השלוש שלי. מאחוז, אני ממשיך צפונה, בתקווה שהוא ילך אליי ואתה תוכל לקרוא אותו מהצד. מיר מטוסים 35. קיבלתי, אני אזדנב עליו. אוקיי, ה-25 ומה שזה לא יהיה שם לידו גם מגיבים אלינו. נראה כמו F-16, גובה 33. מעולה. מעבר מלא אליו, לשגר בטווח ה-20 מייל ולצא. רות, לוקח כיוון אליו. אמיר ודדי הולכים על ה-32 שמצביע לכם, ניקוס. שים לב, הדי הולך אליו. נראה לי אתם התבלבלתם במטרות, אף אחד לא מצביע עליו מאצלכם, ניקוס. חיובי, אני רואה עכשיו שעדי מצביע על גובה 40. הגובה 32 שלכם, עדי תיזהר, נכנס אליך 32. קיבלתי. אמיר פלפל מלא. 4. יכול לבצע? אוקיי, ביצעתי על הגובה 40. יכול לבצע. שתיים, צא משם ברגע שהטיל שלך פיטבול, בספליטס והחוצה. פלפל יוצא, אני בנעילה. אני אבצע ב-A10 אם אתה לא תבצע. כמה A יש לך? 18-17. אתה רשאי לבצע לפניי אם אתה רוצה. רג'ו. הוא מתמרן, הוא כנראה שיגר. מבנה צילום, כולו באוויר. קיבלתי. לא יריתי. פגעו בי. יאללה די, תעלה את זה ריז. נדי דוח מצב. נדי מה מצבכם? אנחנו משגרים, פונים לאחור. שיגור עליי, גובה 22. אמיר אחרי איתי, שגר לאחור. אמיר, שגרת? שלילי, אני במוריים. שלא איתי. אמיר,
אני נכנס על הגובה 34. תתרחקו ממני ותכף תצטרך שתגברו אותי. עדי נפל, שתיים נפל. דדיה ספני. אבא חוזר לקרב. ניקוס מתגונן מיטי. פוק 3 גובה 34 יוצא. אמיר, מצבך? מתגונן מטיל. ניקוס כנראה סיים להתגונן, חוזר לקו. אמיר חוזר לקו דרך השמאל. גם דדי פה חוזר דרך צד ימין, אתה יכול לחזור דרך צד שמאל, אמיר. יש לי שם דאטה לינק של גובה 11. אמיר, דדי הולך לגובה 1. יש גובה 4, תמצאו אותו. אני לא מגע עם גובה 4. יש לי גובה 2 קר. צלמים שנפנה להיות איתם. צלמים, מה צריכים? אנחנו כרגע עדיין בשטח ישראל, אנחנו נעשה ניווט ויזואלי, המערכות אצלנו ב-15 לא עובדות כמו שצריך, אז יהיה מישהו שילווה אותנו ויזואלית, ושנגיע לנו צדיק 8, סליחה על הזיהוי, שם אנחנו נעשה זיהוי עם ה-TGP. טוב, טוב. עדי באוויר. אמיר, תצטרף אליי. שתיני, רק תהיה, תטוסי אחרי איתי במבנה. דדי, אני כמעט בטווח לשגר על ה-S2 הצפונים. לך ל-S2 הצפוני, ניקוס, אני ואמיר הולכים לגובה 13. 100%. שימו לב גם לגובה 2 שנמצא לידכם. כן. אנחנו כשיים. בר, זה נראה שיש את הגובה 2 שמנסה ללכת לכיוונכם. קיבלתי דדי. אמיר, בואי יחד איתי לקחה את הגובה 4 הזה. 4. שהוא לא ילך להצלה. יש לי תקלה עם ה... אני חושב שזה באג במטוס, שהוא פשוט מזיין את ה-HED. אז כרגע אני יכול לשגר ב... בצורה רק אחרת, אני מקווה שזה יפגע. אמיר, יש לך ארמים? ארמים, כן. אתה רוצה ללכת עם ניקוס לשגר? אוקיי. מעולה, אני אוציא את הגובה הנמוך. 1 מ-4, איזה גובה אתה? ניקוס? אני גובה 27, אני מקווה לקלוט את ה-SV2 עם הסיקיור של ההאום פשוט. מגיע. דדי, אנחנו עדיין לא ממשיכים לכיוון צילום, כרגע מחכים להוריד את כל האיומים. שימו לב, יש גובה 2 שמנסה להזדנב אחרי הגובה 33 שלנו. דדי אחר. שימו לב, הצלם, כרגע גובה 20, מטפס ל-38 לכיוון דרום, מעל חיפה. דדי,
ניקולסון עם PGM 2 על ה-SV2 הצפוני. מאה אחוז, לך עליו, אני אטפל בגובה 2 הזה. 4 מגנום. זה מיג 23. אחרי ששיגרת צה, ואני אכנס על המיג 23 הזה עם טיל חום. 4 יוצא. מישהו יודע לתת כרגע דוח מצב על מצב איומים? כרגע SA2 אחד הושמד, SA2 שני שוגר עליו טיל אום. אני רואה זיהוי של SA6, לא רחוק מה-SA2. אוקיי, תתקן אלפא. תודה. ניקוס, נונצדיק אחד לפני האחרון, אני רואה SA6, תשימו לב בחזרה. אמיר, אתה רואה שהם מיירטים אותך גובה 3, אמיר? שלילי עכשיו יודע. אני נכנס על הגובה 5. דדי, יש נמלת מיג 23 קרובה, מישהו יודע איפה הוא? חיובי, זה הגובה 5, אני מטפל בו. קיבלתי, אני הולך ל-SA6. מושך ל-2, נסיר. אני נפלתי, אני הולך. ה-SM, מיג 23 הושמד. כל הכבוד, יש גובה 6, מתקדם אליכם, תשימו לב. דדי, ללא הרמים, כמה הרמים נשארו לנו? אמיר, לך יש הרמים? אחד ואני הולך לשגר אותו. אתה על ה-10, מה עם ה-6 וה-8? זאת השאלה. ה-8 זה פחות נורא כי הטווח שלו הוא מאוד קטן. ה-10-6, אני חושב שאני אצליח לשגר עליו את הארמה שנשאר לי. 4 מעדכן, הורדתי את ה-2, יש לי עוד טיל אחד. מעולה, תשמור אותו. 10-2 צפוני הושמד. דדי הולך לגובה 8 כדי לשאוב לו טילים. הוט. כאן 4, אני גובה 19, יש גובה 2, הוא יהיה מתחתיי. בר, איפה אתה נמצא? עדיין שטח ישראל, דדי. תחזור בר? אנחנו עדיין משטח ישראל, אנחנו כרגע עברנו את נהריה בגובה 32. אוקיי, אני מציע לטוס מהר, אנחנו גומרים כבר דלק. קיבלתי. אדני מואף על ה-SA6, הוא נמצא פחות או יותר ליד נונצדיק 6. יש SA6 לא רחוק מהאדום, גובה 12, תשימו לב. F16, גובה 12. מגנום על ה-SA6. ניקוס, תאים את הגובה 25 זהירות. F16, גובה 14. רות, אני מגיע, דדי, אני לכיוונך לעזור לכם עם הגובה 14 הזה. הוא שיגר עליי, אני מתגונן. רות, אני אעץ אליו. יש עליי נעילה של ה-SA6. כולם יצאים. יש כרגע טיל לכיוון ה-SA6. באמצע כיוון 014, גובה 37 כרגע בטיפוס. נדי, מצבך? מתגונן. רות. אני 19 מעל ממנו, תכף אוכל לשגר עליו. תמשיך לברוח, תמשיך לברוח ממנו. מישהו מתייחס לגובה 18 שם? אבא, קח את הגובה 18 הזה.
מחפש. לא מזהה. תדע, אני כבר כמעט תהיה בטווח שיגור עליו. עוד ממש חצי דקה. שיגרתי על הפוך 3. מה עם השש? לבצע עליו? לא, לא, לא. אני שיגרתי עליו. דדים אומרים מחדש. שיגרתי? גובה 5? הוא... אני לא יודע אם הוא יצליח להתחמק מהטיל שלי. כן, לא, הוא מת. הגובה 5 מת. אוקיי, אני וינצ'סטר לחלוטין. ניקוס, מה קורה עם המאמטים? שתי אסל שתיים הושמדו וכנראה גם האסל שש הושמד. כן, אני קיבלתי קודם חיווי על אסל שש, וזה נשאר. כן, שיגרתי עליו טיל, אמרתי לך שיש עליו טיל מגנום. ואני עדיין רואה את האסל שתיים ב-TWS שלי, אבל... אני וינצ'סטר. מספר אחד במבנה השני וינצ'סטר. עדי... דדי נפגע והוא חוזר לקו עוד בערך 7 קטנות. מה מצב הטילים שלכם 2 ו-4? 2 עם טילים מלאים. אוט, אני הולך למשוך את הגובה 6 שישגר עליי וירדוף אחריי ואתם תשלימו עליו. יש לכם משוכים? 4. 1, תשגרו עליי אסי 6. עדי, אתה רואה את מה ש... את מי שאני נועל עליו, הגובה 6? חיובי. רות, אני אמשוך אותו, בסדר? אני אגרום לו לשגר על הטיל ולגדוף אחריי, ואתה תיכנס עליו. קיבלתי, אני מושך ימין אז. אבא, מצבך דלק וטילים? שתי ארם... ארם אחד, ארם... 121, שתי חום. רות, תבדוק עם ה-HAD שלך, אם יש עוד SA2... או, סליחה, עוד אסי 6 שנמצא כאן ו... מסכן אותנו. ארבע בודק. על הציר אסי 6, אני הולך עליו. שתיים, שים לב, גובה 19 מסכן אותנו, אני אנסה למשוך אותו. הגובה 6 שהיה בדאטה לינק ונעלם זה F16, זיהיתי אותו ב-TGP כ-F16. שתיים, קח ימין החזק. אוקיי, קח ימין החזק. מגנום 6 על הציר. נתתי ממש עוד כמה רגעים. אני חמאס למעלה ממנו, אני יוצא, אני יוצא. אתה רוצה להיכנס? כנס אליו. שתיים נכנס. צלם, אנחנו כרגע גובה 38, מהירות 350, בדרך אנו צדיק 4, כרגע עברנו את רפיק אלחרי, נמל תעופה בינלאומי של לבנון. בר, תאיץ 450, למה 350? עם עבר מלא וקשה לו להאיץ. אוקיי. מה עם גובה 12, להעסיק אותו? אני מדבר ששיגרת ויצאת. שתיים שיגר. רות, תצא משם. אתם מעסיקים את ה... חיובי, אנחנו מעסיקים את הגובה 10. ירד גובה 7. שיגרת עליו השוח, נכון? חיובי. גובה 6 חוזר. תרדוף אחריו. תסתובב, תרדוף אחריו. עולה. קדימה, קדימה, מעבר מלא, תפוס אותו. הוא בורח מהטיל שלך, הוא בחיסרון. קדימה, תסתובב אליו ותרוץ אחריו. קיבלת? חיובי. ארבע, תיזהר. רגע, ארבע קרוב יותר, ארבע תרים אתה יכול להשתיב. לא, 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 שתיים, רוץ אחריו בכל הכוח. ארבע יצטרך לצאת משם עוד שנייה.
הארבע הזה, הגובה הארבע ששיגרת עליו, הוא בורח מהטיל שלך, הוא לא מודע למה שקורה מסביב. ארבע, תשגר וצא משם. הוא בורח לי, אני אעזוב אותו. אז צא משם, צא משם. ארבע יוצא. אם אתה יכול לשגר על הגובה שלוש, צלם, אנחנו עוד באזור הדקה, אולי קצת פחות, נתחיל לקחת ימינה לכיוון מזרח ולנסות לבצע את הצילום. ארבע, אתה קרוב מדי על הגובה חמש הזה. יוצא. שתיים, כנס על הגובה שבע. נכנס. הוא בליינד, הוא רץ בעבר על גובה, על מספר ארבע שלנו. תשגר עליו, הוא לא יתגונן מזה. שתיים ביצע על גובה שבע. מעולה, מעולה, תמשיך לשמוע אותו בזה, במקם. שתיים, גובה שש, מזהה? מזהה. יופי, כנס אליו עם טיל חום, שים לב, 10 מייל ממנו תהיה באיידל ותתחיל לזעוק נועים כשאתה נמצא בטווח קרוב, תנסה לסטנקט ולשגר לתוך הפנים. קדימה, קדימה. יש לי טיל, על מי לראות? איידל, אני מסכים על איידל. ביצעתי אני על איידל. איש, לא עבד. אני ווינצ'סטר, אין לי מה להפסיד. מספר במצבך. הולך שגר גובה 14. פוקס 3. אוקיי. פדיחה שלי, אני לא נעלתי אותו. קבל נעילה F16 מאחוריי. אני רץ אחרי הגובה 6 הזה. אני כרגע מזנב F16. אתה מזנב את F16, אתה מזנב אותי ואת השני. קיבלתי. יש מאחוריך מטוס, מזנב אותך מטוס, מזנב אותך מטוס. המטוס צילון כרגע נכנס כיוון מזרח, עוד שנייה חוצה קו פה. פוקס 2 גובה. פגעתי באחד. מי שחזר מזרח תנקי. 16 נעול עליי, בואי תזכר. אחד מאיתנו, מי חלף אותי? אני רואה אתם שלושה שמה בקרב. יופ, נכנסתי בעמוד חשמל. זהו? אני ללא אוויר אוויר, אני רק גנץ. מה מצבכם, צלמים?
אנחנו כרגע על הנתיב, מנסים למצוא את המטרה. ניקוס, מה עושים אחרי שנפלנו? נכנסים מחדש. מתחילים שוב. יש לי שתי ארמים, כרגיל. ארממים. רק קשוחים ולולבים. ארמים לדעתי השתמשנו בהכל, לא? 120 התכוונתי. כן. אז כן, כמות הרשוחים היא לא מוגבלת. למה אדומים לא ממריאים? אני רק כאילו יש להם שדה קרוב לנוצדיק בדרך אליהם, אז בוא נעיץ אליהם. היי, wake up. User joined your channel. וואי, הוא לבד שמה. Channel switched. מי, ה-15? הנה הוא הגיע. כן, גובה 39, לא? כן, אבל הוא ילד גדול עם... סיימת, אמיר, עם השטויות שם? מעברים חזקים. לא, אנחנו צריכים לך פה, מה? בעשר וחצי, כמה אפשר לעשות סיבובים? מי מלווה את ה-15? מכבד. האווירה נהיה כ-18 צמוד, נץ עם F-16, 10 מייל. מי הפסיד? למה אתה מדבר? מה מצב הדלקטילים שלכם? לא יודע. אני 8-5. תקרא חדשות. מייל 8-600. אני מקווה שמצליח לעשות החלפה. כי אני וינצ'סטר. מה מצב הטילים דלק שלכם? אנחנו חווים בעיות במציאת הנון צדיק, כרגע ממשיכים על פי הנתיב. רגע, אתם רוצים להקריא את הנון צדיק וננסה... לשלוח לכם את הזה? הבן שלך אמור לנסוע לפרינט... יש אותו בוואטסאפ, ניקוס, אם אתה... אני פשוט בוויאר. אתם יכולים להקריא את הנ"צ בבקשה? אני גם ב-VR. יש לך ברקת, ניקוס? כן. אני אקריא לך את הנ"צ עוד שנייה. אני רואה מטוס אדום באוויר. כן, נצטרך את העזרה שלכם, כי אנחנו מוינצ'סטר. שהם לא ילכו גם מאחורה. אני חושב שאני כרגע עובר מעליכם. אתה עובר מעלינו. אנחנו טסים אליכם, נחבור אליכם ונצטרך שאתה וה-18 תטפלו בגובה ה-4 הזה. אני חושב שהם כולם תקפו על הנצפה. ניקוס, תודיע מוכן, נרשום אותנו צדיק. אני מוכן. צפון 33-42-900. תמשיך. מזרח. אפס המוזר הזה שצריך לעשות. יש פה עוד... 35-28-100 גובה 617 גובה 4 סלם דדי הולך לגובה 6 סלם דדי הולך לגובה 6 אני וינצ'סטר מוחלט, אני מנתק מגע, הולך לחפש את הסקאד. אוקיי, אני טס מאחורי ה-F-15. הנה, אני רואה עוד אחד עלה מאחוריו.
חברים, אתם לא מדברים בקשר, דבו, דבו. דדי על גובה 5, הצפוני ביותר. דדי שיגר על הצפוני ביותר גובה 5. גובה 12 שלנו, אתה מסתדר עם המטוס שם? אתה צריך עזרה? הושמד. יפה מאוד. המטוס שלי נפל. רדי, אתה אומר, זה צריך להיות ליד הנ"צ בגדול, כן? עד הכנרת, אני חושב שהנ"צ, כן, לא זוכר אם הוא בכנרת או קצת אחרי. ובכל מקרה, F15 צריך להצליח לנחות ולשלוח הודעת רדי. הסיכוי הכי טוב שלהם להפיל אותו זה עכשיו. אז בוא נמשוך פה ונמנע מהם להתקדם אליו. דדי מעונן מאחור. ארבע מסמן גובה 3 מטוס. רואים את בשעה 10 שלנו? גובה 3. מי שבגובה 27 שיגר עליו טיל? חיובי, דדי גובה 27, אני בדרך אליו. דדי, תהיה בו איפה, הכבאת אותו. אני רוצה לדעת זה יישוב. נכון, ובתוך היישוב אמור להיות סקאד. אנחנו כרגע מנסים לחפש את המטרה, סידרנו את כל התקלות, כרגע לכיוון כנרת. ממשיכים לחפש את הנוצד.
אתה רואה איפה אני נמצא כרגע? אתם רואים איפה אני נמצא? לא, בעצם אין לכם דאטה לינק, לא משנה. וואי, דדי, הרקת אותי. תן איזה רמז, כאילו זה... מחט ברמת שחת. עד אלף מת. מת בלי תחמושת, ירדתי את המטוס ש... המטוס האדום פנה לאחור. אני אלך אחר. קיבלתם? גובה 10 מנסה לחתוך קדימה, תשימו לב. אתם רואים את הכנרת כבר בר, נכון? חיובי דד. מעל הכנרת אתם יכולים לקחת קו ישר לרמת דוד ולנחות. כן. אנחנו עוד שנייה, אם נחליט שלא מוצאים את הנוצליק, אנחנו נלך כיוון נחיתה, מצב דלק נמוך. גובה 16 מגיע לזנב שלך. בר גובה 16 מגיע לזנב שלך, תשים לב. מי שיכול שיתייחס אליו. ארבע שיגר עליו להציק אותו. זהו, אנחנו חרגנו כבר מהמגבלת מטף שלו. מה, הפילו אותי? ידעתי המשימה נכשלה, אנחנו כרגע לנחיתה ברמת דוד, לא יכולים לא לשמור על הנתיב ולא על המהירות, אם אנחנו רוצים לנחות. משהרגע שאתם מגיעים לכנרת, אתם יכולים פשוט לקחת לנחיתה. סלם, אנחנו הולכים להנמיך 15 מעלות, לצבור מהירות, יש לנו שעה 6 שלנו, לדעתי אזור 15 מייל מאחורינו, ככל הנראה מטרה עוינת, זקוקים לעזרה. דדי, תסתכל אם זה מספיק, אם זה צילום מספיק טוב. אני לא יכול עכשיו לבעות. שלא רואה את הפרנקלי.
טוב, צלם, אנחנו בחירום, שטח ישראל. כמה... משהו כמו 20 נוטיקל מייל מרמת דוד. תלחתו ותשתחו הודעת סרבר. אני סיימתי לצלם את הסקאד, חוזר לנחיתה. מצאת ניקוס או לא מצאת? כן, כן, מצאתי. תהיה בריא. לוודא בבקשה שהמסלול ברמת דוד מספר 29 נקי ואין עליו אנשים. יאללה, נראה לי שאין מה להמתין עד הסוף הסוף. כל הכבוד. מוזיקה? אנחנו לא נחתנו, לא יודע למה זה קורה. אופה. מה קרה? אנחנו עדיין באוויר. User joined your channel. User was moved to your channel. יפה חברים, ניצחון יפה היה לכם, אמנם פירי אבל ניצחון. אלון, מי ניצח? אבוסר אסטארט. לא יודעים, יש לכם... A Pyrrhic